אני רוצה להגיד לכם משהו על שמוליק, הוא לא רוצה שאני אגיד את זה, אני חייב, שמוליק. מחילה, אני חייב. אני חייב, שמוליק. אני יודע שאתה לא רוצה, אני חייב. בואו תקשיבו מה זה עולם, איזה עולם, איזה... דיברנו על חוטים, בובל חוטים, איזה סדר? שמוליק כפר עליו הוא סוחר רכבים. אחד החזקים בפתח תקווה. וברוך השם, שמוליק אחד שבאמת מוכר, אוהבים אותו, אנשים אוהבים אותו. הוא אף פעם לא שאלתי הרבה שאלות. תמיד אם יש צריך עזרה, הרב תגיד לי, מה שצריך הרב תגיד לי. באה לי איזה ילדה שכבר 4 חודשים מתחזקת מהשיעורים שלנו. 4 חודשים שמתחזקת ממש מהשיעורים שלנו. ונתתי שיעור על תשובת המשקל. אם עשיתי ככה, איך עושים ככה, נתתי ככה. דרך אגב, לא אתה, שאלתי פעם סוחר רכבים, אמר לי, אם מכרתי רכבים שבורים, איך אני עושה תשובה על זה? מה אני כפר על שמוליק, מה אני אגיד לו? לך תלחים להם את הרכב מחדש. מי אולי ימצא אותו? אומר לי פעם, באמת, סוחר רכבים, מה שאומר, תשמע רב. אני מכרתי רכבים בידיעת 3 חודשים, יצא לעשן לבן, אנחנו מנוע. אני בידיעה ש2,000 קילומטר קדימה, צ'או צ'או בייבי, הלך האוטו. מכרתי לו אוטו שהמנוע בכלל בגיר והגיר בכלל בימים, לא איפה, אומר לי. שסי, איזה שסי, אומר לי, ברזלים של הדגל, איזה שסי. אין שסי, אומר לי, מכה בשלדה קצה, איזה קצה שאין שלדה, אוטו נוסע בלי שלדה. אז אני הייתי איך עושים תשובה על זה, אבל אני רוצה להגיד לכם שאותה ילדה אמרה לי, אני הייתי רחוקה מאוד, מאוד רחוקה. ואני מוכנה לבוא לכל שיעור שלך, לכל שיעור שלך, כל שיעור. תבחן אותי, אין שיעור שעותר אותי. ואני רוצה להיות צדיקה, אני רוצה 10 ילדים עם פאות. עכשיו, בן פורת יוסף, הילדה הזאת הייתה... טוב, מה הבעיה? למה את לא יכולה לבוא כל שיעור? לא, יש לי בעיה עם אבא שלי, פעם מותר לקחת אותו, פעם אסור לקחת אותו, פעם הוא מתיר לי, פעם הוא עוזר לי, פעם את לא יכולה, פעם אני לא מרשה. סכסוכים, בלגן, נכנסת לדיכאון, רוצה לבוא לשיעור, להתחזק, אני... אם אני אבוא לשיעור שלך, אני לא יודעת איפה אני אלך. ואם אני לא אלך, מה אני אעשה? שאני בא, אני מתחזקת, אני עוד לוקחת צניעות ועוד זה, ומזמינה איך זה נקרא? לא אמזון, איך זה נקרא שם? אלי אקספרס, אני מזמינה עוד פליסה ועוד פליסה ועוד זה, ואני מתחזקת! יכולה לבוא במונית, אני רוצה לבוא לשיעורים, לא רוצה כלום, רק לבוא לשיעורים. צאתי איתה החוצה, אמרתי לה, שמוליק, יש אפשר לסדר לה איזה רכב וזה, מה יש לך, מה אין לך, מה יש לו, מה אין לו. מפה לשם, אמר לי, תקשיב, תשלח אותה אליי, נסדר לה רכב. טוב, התעכבנו עם זה, אמרה, לא נעים לי, כן נעים לי, לא נעים לי, כן נעים לי. לקח לה אוטו, עשה טסט. עשה לה תיקונים, עשה לה טיפולים. העמיד לרכב, אמר לה, קחי את הרכב, אני לא רוצה כסף, רק תבטיח לי שתיסי לשיעורים של הרב. היום היא נמצאת פה, ואבוי אם לא. והייתה בכל השיעור, אפילו קריית אתא, 2:15 נסיעה מאיפה שהיא גרה לשיעור הלא. 4.5 שעות הלוך חזור, ועוד 1.5 שעה לשמוע אותי. 6 שעות בזכותך כפר עליך. כל מה שהיא, כל קילומטר, כל סיבוב עם ההגה שמוליק על הראש שלך כפר. רק שדברים קדימה על הראש שלך על בית. עם ישראל, איפה? יש עם כזה, בנצ'וק, יש עם כזה. אתה אומר לבן שמעיה, תשמע, יש איזו משפחה נזקקת, צריך לעזור לה פה איזה משהו סל, מטורף על כל הראש. הלך קנה לה חצי רמי לוי, זה משוגע. אתה אומר לשמוע, יש לה איזה משהו, לעזור ל-600 פה, 800, הלך ישיג 800 שקל תווה קנייה. מפגר על כל הראש. יש כזה עם? לא, אני רוצה שתגידו אולי, יש עם כזה בעולם? אין עם כזה בעולם. אין עם כזה.